רומי? בי, רגע. אז תגידי אם הולכים למוטל או לא. ושתינו משתמשים בבאג'ט. אין לנו כסף. כן. אנחנו מאוד רומי, אני חושב שלתיק שלי יש דפקה, תקשיב. אני מנסה לשים את התיק שלי, לשים איזה משהו בסלוט הראשון בתיק שלי, אבל הוא פשוט מעיף לי את זה כל פעם שאני שם את זה שם, מה זה? אני חושב שלמשחק יש דפקה, פשוט לשים את זה בסלוט השלישי. תראה, אם מישהו פה... ושתינו משתמשים בדברים זולים רצח. אוי, רגע, פיסטול אסמבל. מה זה ג'יפון? מה הוא עושה? מה זה, מה? לא משנה. גולדן פון. גולדן פון, כאילו נמכור את זה. לא, נמכור. כאילו אין לי, אבל כאילו מה... לא משנה. ג'יפון, כן. אוקיי, עכשיו, אני פשוט ליצור לי שנייה איזה AK. אוקיי. אני כבר מוכן. כאילו, לא, רומי, אז תיתן לי להרוג בוטים, סבבה? בשביל הקווסט. וואי, שמוע, אני רוצה לספר לכם לצופים איזה סיפור. אני ראיתי פרסומת ביוטיוב. אוקיי, זה פרסומת שקוראים לה אקדמיה לברול סטארס. מה? כאילו... רומי, זה מה שסיפרתי לך לפני הסרטון. כן, אבל זה עדיין נשמע נורא, כן, רומי, כי זה נורא. כן. אתם מבינים? אוקיי? ופשוט זה מראה קליפים של אנשים שכאילו... שלפני הקורס ואחרי הקורס, אבל זה בטוח פייק. אין סיכוי שזה אמיתי. גם אני יכול לשחק ברול סטארס. להיות נוב. ואז לחזור לכם אחרי איזה שנה עם 13,000 דברים או יותר. לא, רומי, אבל הם לא מראים משהו כזה. אוקיי, ובאמת שהסתכלתי להם על האתר, זה עולה 25 שקל לדבר הזה. רומי, שמע, עכשיו שאני מנסה לשים את הכדורים של הפיסטול בסלוט הראשון, גם לזה יש דפקה. אני חושב שלקמפינג שלי יש דפקה. למה אתה בא עם התיק הזה? תקנה את נו. בוא אני אגיד לך תיק שהוא איזה 20 ומשהו אלף. נו, עובר. XA4 טקטיקל בקפק. XA4 טקטיקל בקפק. יש שם מלא סלוטים. תלך לקונטקט, תלך לדיק שנייה. וינסון. לא, רומי, אני כבר קניתי ומכרתי אותו. אז תקנה שוב. בסדר, בוא. אל תלך לא, רומי, שמע, לא, האמת היא זה התיק הכי טוב למחיר שלו. כי אחרי שאני נלך עליו כאיזה 24 סלוטים. נועם, אנחנו לא נכנסים, רגע בוא נראה אם אנחנו יכולים. תשנה לקוברט, אנחנו לא נכנסים ללוקדאון בלי חימום. בלי חימום, אוקיי. וואי, רומי, ועכשיו זה גם לא נותן לי להוציא את התיק הדפוק הזה. רומי, אני חושב שאני אצטרך לחיות עם קמפינג לנצח. אני גם לא אוכל למכור אותו, נודר. אז תסגור, תעשה על תף 4 שנייה. ותחזור למשחק. כן, אני אעשה על תף 4. וואלה, רומי, זה פעם הראשונה שאני משתמש באל תף 4. מה? אתה יודע? כן, רומי, אני לא משתמש בו. אני פשוט מעדיף ללחוץ על ה-X. זה הכל. לא, אתה משועמם. ואיך השגת 200,000 בקובר? בנה. למה נגיד אני רוצה לקנות... בוא, זה הדבר הכי מטומטם שראיתי בחיים שלי. נגיד אני רוצה לקנות 10 מיליון שקל, אוקיי? אז מה הדבר המטומטם הזה? למה אני לא יכול לקנות פה, ולמה פה אני יכול, מה זה השטויות האלה? אולי בננות... טוב, תפסיק! לא, רגע, אני אצנזר את זה. לא, אתם יודעים מה שצריך לראות?
אני חזרתי, אז שמואל. רגע, רומי, עכשיו ישמעו אותי בסרטון? כן. אוקיי, מתי תשמעו אותך? אוקיי, סבבה, אז היה לי בלו סקרין, אוקיי? פשוט עשיתי אלט F4 וזה עשה לי אלט F4 על המחשב. ליטרלי, אז היה לי בלו סקרין, וואי, זו הפעם הראשונה שראיתי את זה, אבל ראיתי את זה כאילו רק לזה. שנייה ראיתי את זה ב-0%, ואז זה פשוט עשה ריסטארט. אוי וואלה, אני מקבל... רומי, למה ככה? זה לא יפה. ואני מקווה לא לראות את הדבר המכוער בפרצוף הזה שוב לעולם. It's like living in a junkyard sometimes. But we have to תגיד, learn to find what's בכלל לך useful. אי פעם היה בלו סקרין? לא יודע. תופסים רגל. מה, אני עדיין מתחבא קבוצות? כן, עושים רומי, מה? רגל. רומי, חכה שנייה, אני רוצה לי... רומי, עכשיו הבנתי, אני הבאתי, שתייה, והשתייה הזאת הייתה בלתי נראית, אז היא לא נתן לי לשים שם דברים. איזה מלודי. איזה גאון. אני יודע. תודה, רומי. ורומי, אתה מודע, זה לוקדאון. כן. רגע, אני צריכה להביא אבל גם זה מאייר. רומי, אבל זה קובר. לכם קובר. כן, טוב. לא, רומי, אבל אני רוצה לעשות את המשימה. של... לא יודע, לא יודע מה. איך רומי, עושים תן אובייקטיב. איך אתה לא עושה את המשימה של ה... נו, של הקובר כבר? לא, רומי, בשביל לא, המשימה של, להרוג 10 בוטים או אנשים עם בולט אקשן. כאילו עם סנייפר, וזה טים אובייקטיב, אז זה גם משלים לך. אז פשוט תיתן לי להרוג בוטים שחקנים, אתה מוזמן. לא עומד להגיד לך על זה. אני גם אעבוד בבוט. אבל טוב, זה רומי, טים? אני- זה טים? מה? זה טים? כן, רומי, אנחנו בקבוצה. לא, אבל המשימה טים? כן. טים אובייקטיב זה אומר שכאילו, אם אתה עושה כי זה גם בא אליי. מי צועק פה? אפשר לדפוק לו כדור? כי אנחנו בווילה, לא? אפשר לדפוק לבוט פה כדור? מה? רומי, אנחנו אפילו קרובים אחד לשני, אתה מוזמן. הוא פשוט... אני אחכה לך כאן, פשוט תבוא אלה שאתה גומר. גם את הלב שהוא רומי, עושה והאמת היא, שווה, מה זה קצת? רומי, תחפש שם חדר נעול, כי יכול להיות ששם האוס, הכלי של האוס. או שזה פה, איפה שסימנתי. יכול להיות, אני לא יודע. איפה? אני רוצה... איפה שסימנתי. רומי, אין לך אבל את המפתח. צריך לזה את המפתח. צריך את המפתח של האוס כדי לפתוח את הכלי של האוס? מה זה השטות הזאת? ואיפה אתה בכלל? אני אחכה לך כאן. שתבוא. ואני חושב שאני אחכה לך... אני חושב שאני אחכה כאן לנצח, כי אתה לא בא. איך נכנסים? מה זה זה? מוטל. אוקיי, בסדר, לא הודים. עושים קמקזי על מוטל? אין לי בעיה. לא, שים קמקזי על לואודינג ואז כן על המוטל. למה העד שלי ראה טוב? אני חושב שחתול עשה לו משהו. השתין עליך, סתם. לא, האמת היא, איגור כן, הוא משתין הרבה. ואיגור זה החתול שלי, זה חתול מאוד חמוד. רומי, זה שם למעלה, בוט. רגע, רומי, אתה כבר עצבנת את הבוטים? כן, הרבצת? כן. תן לי לראות מה יש פה, אל תשאוף את הכל. לא תקבל. לא, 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 לא! יא שואב מגעיל! טוב, בסדר, מה אתה רוצה? לא, תשים רגע מה היה שם. קח, מה זה, מה... כלום. קח. נשק. רומי, זה הדבר הכי שווה שיצא משם. מה זה? כמה הוא שווה? אז קח את זה. קח את ה... בסדר, אז... קח את ה... קח את המיקרו. רגע, רומי, אז חכה שנייה, בוא נראה כמה זה שווה. פשוט תיקח את זה. רומי, זה פשוט הילים וג'וס. יאללה, בוא. פשוט, אתה יודע, עוד לוט. מלודי. רומי, די לגנוב לי את הלוט. היא אוהבת... די לרוץ. מלודי. די! רומי, אתה גונב לי את כל הלוט.
רגע, אני אגיד לך אם יש פה משהו מעניין. רומי, בעיה שלך, אני השגתי פה משהו יותר טוב. אוקיי, סמוק. איזה? אתה יודע שאף פעם לא זרקתי רימון באינפיניט? אז בכלל זרקת ברגיל אי פעם רימון? כן. אבל עכשיו בגלל שאני אהנה מזה, אז אני אזרוק עליך. לא, אני אזרוק. נועם זוז. לא. טוב, יאללה. זרוק. ג'י. סגר אותה! זה הסמוק. חבל. וואי, זה הפצצה הכי מבאסת. נכון? כן, היא זבלונית. היא גם לא כזאת טובה, אתה יכול רומי, לראות שם עושים- אנשים. רומי, עושים FBI open up. אבל אין לך... אבל... לא. רומי, תצפה בי. רומי. תצפה בי איך אני פותח את זה. אוקיי. FBI open up! נועם, לא, זה הכושל. לא עבד. אתה מכיר את פדיקסול? לא. אני מכיר את מלודי. תמות. אתה ירית? זה היה אני. כן. אני שונא אותך. איזה רע אני. כל פה רומי, הפושע. אני עוד. רומי, אני יודע שאתה רצחת אותה. את מי? כנראה רצחת מתישהו את מלודי בברולסטאר. לא. בוא לפה מיד. בזה אתה צודק. הגיוני. ואני שונא ברולסטאר. כן, אנחנו... כן, רומי, אולי אנחנו משחקים יותר מדי אינפינט. אתה יודע? לא, זה לא. לא משחקים בדברים אחרים. חוץ מהשמים פורטנייט. ואתם רוצים פורטנייט זה- גם? כן. כן. לא יודע אם רוצים לראות סרטוני פורטנייט, נשמח לדעת. יש לנו חבר שישמח להצטרף לערוץ וואו רק שלי, פורטנייט. הוא פרו. אלוהים, תציל אותי, אלוהים, תעזור לי. רומי, תעשה לי ספקטייט. עכשיו גם אתה תאכל סנייפ. אלוהים, תרחם עליי, ריחם עליך. רומי, נפל לי המוח מהלב. מה? זה הגיוני? רומי, זה הגיוני שהמוח שלי ייפול מהלב שלי? לא. אוקיי, אני אגיד מחדש. הוא שם לי נפל לי פשוט המוח סנייפ. הוא שם לי מהמוח. מוזין לראש. כן, הגיוני. לא, רומי, אותי הוא הרג עם SKS. כן, רומי זה SKS. הוא דפק לך כנראה SKS לראש, ונראה אם משתמשים באותם כדורים. אתה אוהב אמבה? אני לא. מי אוהב אמבה? לא. Listen לא here. יודע, זה- Seize the מי שאוהב opportunity. אמבה שלי, תתבייש. סתם. תתבייש, רומי, מה זה אתה? סתם. אתה גזעני לצופים שלנו? אבל הם כן. לא אוהבים אמבה. איך אתה יודע? מה זה, רומי, אתה גזעני? רומי, אני חושב שאני לא אלחץ על Alt F4 לעולם, אתה יודע? למה? לא, הוא עושה לי בלו סקרין, אני לא סומך עליו. You can never אתה have. יודע, שמע, בלי תמונה אין אמונה. ואין לי אמונה אליו. טוב, לוקדאון, עזוב, די, לא. מה, זה לא כיף לראות את זה? לא! הנשקים מרחפים. למה יש גיימר מרחפים? לא, אני אעשה ליפטים. מה אתה עושה? אני אעשה לך ליפטים, לא. יאללה, לא. שים לוקדאון. רמי, אין לך זכויות. יש לי. אדם. It's like But living in a it's junkyard forbidden. sometimes. How do you But we know? have to learn to find what's אוי, useful. שמע, פורבידן זה, שמע, רק בגלל ה... מה, זה פשוט נראה מפחיד, אתה יודע? וואי, נכון? פשוט פורבידן זה נראה מפחיד עם האור האדום הזה. מה? אוקיי, שים רדי. אני מחכה רן לך. קולו. לא, רמי, זה לא רן. אם רגע, זה כן, אני אבכה. גם לי זה בזבז 20,000? כן, רמי, זה מבזבז לשתינו. רמי, ובלי קשור, לך יש 4 מיליון, אני הזה המסכן, לא אתה. לא, אני המסכן. רמי, לך יש 4 מיליון, ואתה לא חווית טראומה של להפסיד את כל הכסף? אני חוויתי אתה לא טראומה. חווית את זה? לא תלו, רמי, כן, אף פעם לא היה בתחילת לך הרבה כסף. בתחילת המשחק
היה לי 1,800,000 ועשו לי סקאם וירד לי מיליון. רומי, לא עשו לך שום סקאמים ולא ירד לך שום מיליון. ירד לי, איך ש... במשחק הראשון הפסדתי לואודאוט של מיליון. ואז נשארתי עם 800,000. באינפינט. כן, ואז רציתי לפרוש מהאינפינט. כן, רומי, ואני הצעתי לך לפתוח פרופיל חדש. רומי, אבל, רומי, אצלך זה הרבה פחות טראומטי, רומי. כי אני הגעתי ל2.5 מיליון בטלפון והפסדתי את זה. לא, זה כבר אשמתך. וואי, מה זה? זה נראה מפחיד. רומי, וגם זה אשמתך שהפסדת. רומי, זה גם אשמתך שאתה לא טוב במשחק, אתה יודע. לא. למה כבר לעזאזל יש יריות? מה זה סיגמה ביג ברו? טוב, לא, בבקשה אל תהיה כמו בן גביר. מה עם בן גביר? מה איתו? הוא פשוט פורץ לאנשים בדם משוגע וחושב לעצמי. בוא. FBI. כדאי ש... FBI! רומי, זה זמן פיסטולים. יש לך בכלל... לא, אתה עם מאיר. תפליץ את האף. רומי, אז כדאי האמת היא שאתה תיכנס קודם כי לך יש AR. אוקיי, נועם, קודם כל מצאתי משהו ב20,000. בוא, תראה? לא. אתה אל תגנוב לי. לא גונב, תדריב. אני רק רואה מה זה. לקחתי? יופי. מלודים. נועם, שמעת את השיר מלודים. רומי, די להיות סס. איך? תודה. תגיד, פה מצאת את הגולד ליון? גולד ליון, אני מצאתי צ'יטה. לא, ליון. כאילו, שמע, טכנית כן עשיתי משחק ארמורית בטלפון, אבל בוא נגיד את זה ככה, זה לא הלך לי מדהים. ארמורי זה המפה הכי קשה. אוקיי, בוא, יש פה תיבה ענקית שלי. כן. כן, ארמורי היא מפה מאוד קשה. לא, האמת ששמע, יש אנשים שאומרים TV סטיישן, כאילו שזה מפה שאפילו אין באינפינט, אבל לפי דעתי ארמורי הרבה יותר קשה. כן. כי כאילו ארמורי לשם מביאים את הציוד הכי טוב. ושמע, וואלה, כשהשגתי את הגולדן לנד זה היה הפעם הראשונה שהשתמשתי בפל. הנשק הכי מדהים במשחק. כן, אבל אף פעם לא ניסיתי אותו, יש לי אותו עדיין תקוע באינבנטורי. סליחה. רומי, בוא ללואודינג. חכה. נועם, זה אל תהיה כמו בן גביר, אנחנו הולכים תמיד ביחד, אוקיי? למה הוא פרץ לבד? כן, הוא גם מפקיר לבד, הוא מפקיר זה גם ככה לבד. רומי, אל תדאג, זה בוט. רומי, אני פותח את הדלת, אנחנו רצים, חכה שנייה, אני אחפש לנו מקום? ישר כאילו לכאן, רומי. לא, היית מת. למה לא לווילה, רומי? נראה לך לווילה? כן, רומי, וילה. אני מעדיף כבר... מה קרה לה? הבא? לא, אני פשוט סתם סימנתי. איך אני מוחק את זה? מה זה? אתה פשוט מסמן במקום אחר. או שאתה לוחץ על דל. לא יודע מה זה דל, אבל יש כפתור שקוראים לו דל. נראה לי מתכוונים לדליט. דליט, כן, דליט. לא, אבל זה לא עובד. לא יודע, רומי, לא יודע. זה הכל. רומי, ובלי קשר... תהיה מוכן. אני יודע. בוא ניכנס לפה שאני אראה. בוט. מלא. רומי, אבל תיתן לי להרוג את הבוט הזה. כן, אני מייב. רומי, היו כאן. יש כאן עדיין. לפי דעתי. איך לא יודע? פשוט תבדוק, מה אכפת? How חטף הדשוט. עוד שנייה קיללתי. סוכה. רומי, לא, אתה לא יכול לעשות לוט בזמן שאני עולה. בוא לפה. לא, אני רק רוצה לראות אם יש פה... רומי, בוא לפה. כן, זה מה. בוא לפה. עוולה... מה, אין פה אף אחד יותר. ויש לך את המפתח לווילה? כן, רומי, יש לי, אבל אתה לא נכנס. רומי, כי לך אכפת רק מלוט, ואתה לא עוזר לי לעלות אלה למעלה. רומי, שער בחוץ. רומי, לא. אני רק אהיה פה. אני מפחד, זה... אני רק אהיה פה.
אם אתה נוגע במה שאתה יודע מה קורה. כמה המפתח הזה עולה? טוב, נחש כמה גביעים אני עכשיו. 200,000, וזה עוד סיבה למה אני לא רוצה שתיגע. כי אתה גם לא עוזר לי ועושה לוט במקום. לא, נועם, אתה יכול להגיד את זה. נו, מצאת משהו מעניין? לא, אני עכשיו אחפש כאן. רומי די, לא אני פשוט לגנוב. מצאת? תגיד לי מצאת משהו פשוט. לא. לא משהו מעניין. רגע, כדור שלי. אוקיי, בוא רומי. יאללה. טוב, רומי, אתה מוזמן ללכת לתיבה הגדולה, אני איפה היא אסתכל כאן. נמצאת? שם, איפה? בתוך האמבטיה. למה שתהיה בתוך האמבטיה, מה? וואלה, אין לי מושג, זה כאילו, זה די דפוק, אבל... לא שמתי לב לזה בכלל. לא שמתי לב לזה בכלל. רום, אתה מוזמן לקחת את אחד השלישי. הכי למעלה. יאללה, בוא נראה אם יצא לך, אם המזל יהיה בצדך, תהנה. רום יודע מה? לא משנה. דיספי... עכשיו זה פתחת? טוב, לואודינג עכשיו ואז ליציאה. לואודינג? זהו. כן, רומי, עושים לוט מהיר. אני רק רוצה, היינו להסתכל על הלוט של הגופה הזאת, אז חפה עליי. מה זה? אוקיי. איזה הגופה הזאת? כן, רומי, אתה יכול לחפות עליי במקום להסתכל על זה הלוט? לא נראה לי גופה, זה נראה לי קובר. לא, רומי, קוברטים הם רק 29 דקות. אנחנו עושים... אנחנו הרגנו את זה לפני. אנחנו עדיין לא הזדמנו. גם כאילו, זה קרה לפני כמה דקות. יאללה. אני בינתיים יוצא מפה את הכדורים. אתה טוען כדורים, לא? לא, אני מוציא פה מהמגזינים של הבוט. נו, הם יכולים ללחף. כן, רומי, וזה למה אני רוצה שתחפה עליי. תגיד, מה הטווח הזה מנקודת האפס עושה? פשוט משנה את הכוונת? אני לא יודע. אם לצופים בבית יש... לא יודע, מה נראה לכם שזה עושה, נשמח לשמוע. מושג הזה עכשיו. מה זה פריים. מה זרקת את הבקבוק שלך? לא, רומי, זה תיק אחר. כן, רומי, אתה יכול את התיק. לא, אני לא אקח אותו. יצא לי ברולר, מתאים. יצא לי דגש. וואי, רומי, אבל העניין שאני לא... רגע, הנה. אותו סרט ואז רולה. רומי, זה סתם היה איזה משהו ב5,000. רומי, וגם פה יש את הג'קט עמית. מה ג'קט אני? זה הג'קט שבו עמית מצא את האלבום, לא? כן, כן. מה זה? מה הייתה? מה זה? נייר טואלט. נייר טואלט, ריב. יאללה, בוא. טוב, בוא נעוף מפה. כן, רומי, אנחנו הולכים אל סטורג', כאילו אל לואודין, ואז על היציאה, שכאילו היא בצד השני של המפה. לפחות שתינו הרווחנו יותר מ-20,000. איך אתה יודע? כאילו, אני כן. אני כן. אני מצאתי לבד משהו ששווה 20,000. כן, רומי. מה אתה מה, אתה יודע, אני רציתי גם להביא לך איזה משהו ב10,000, מה, פשוט, ואז נזכרתי שהשגת משהו ב20,000, אז אני אוותר. יאללה, בוא. טוב, מה, אני אוהב להביא לך דברים בחינם, אבל לא, עכשיו אני לא אביא לך. אני חושב שיש לי פה איזה רוצח סדרתי. נכון? רוצח את כל הלובי והולך למוטל כאילו ישר, אבל לפני זה רוצח את כל הלובי. יש פה קופסה, אני חייבת את השנייה. רומי זה... אוקיי. אז רומי, הוא כאן! הוא הרגתי, רומי. איפה הוא הוא? היה בתוך רומי, הוא היה בתוך הדלת הנעולה. רומי, יש לו את הדברים הכי טובים במשחק. לך! רומי, לא, אל תילחם בו. יש לו את הדברים הכי טובים במשחק. או שתירה לו לרגליים, רומי, לרגליים. זה מה שאני עושה. מה? מאיפה הוא ירה? קילקן. בסדר, היה להם את הדברים הכי טובים במשחק. רומי,
שמע, אני אשלח לך... הם היו 3 אנשים. כן, רומי, אני אשלח לך תמונת הרי זה לצופים, אוקיי? סבבה של כאילו... לא, האמת היא, זה לא משנה. זה לא הדברים הכי טובים במשחק. מה זה הכוונת המטורפת הזאת? מה זה? איזה? אני לפחות יודע איזה נשק זה. לא יודע, רומי, אני ארד... כן, M4A1, אני מזהה את הכל. מה, אבל זה... רוב האנשים חושבים שזה הנשק הכי טוב. טוב, רומי, אז אנחנו חוזרים בחזרה להשתמש בסנופר. כאילו, אני אישית משתמש עכשיו אני חוזר להשתמש בסנופר. It's like living in a junkyard sometimes. טוב, עליתי לבל. זה נחמד. רומי, כי עכשיו אני רק רוצה לעשות את הקווסט. לא אכפת לי מדברים אחרים, אני רק רוצה לעשות את הקווסט הזה. איזה? את ה... נו, את המלודי. את הקווסט של הלוקדאון? לא, רומי, אין שום קווסטים שהם ספציפית ללוקדאון. לא, כאילו, מה זה זה? רומי, את הזה של הסנייפר, אז פשוט תיתן לי להרוג בוטים וזהו. רומי, ושמע, אם אתה רוצה, אתה יכול ללכת עירום. מה? לא, תפסיק להגיד את זה. רומי, לא בצורה הזאת, רומי, לא בצורה הזאת. אני מתכוון בלי שום דבר. יותר טוב? לא, רוצה נפתח ביחד שנייה את הסילבר פוקס? זה קופסה. סילבר פוקס, אתה רוצה לעשות פתיחת תיבות? אתה לא רוצה לשמור את זה לפרק? אתה יודע מה הרעיון טוב. כאילו, אתה יודע, אפילו שורט, אתה לא מעדיף לשמור את זה לשורט? אוקיי. נראה לי עדיף. אוקיי. טוב, אז אמרנו קובר? כן, עכשיו נעשה קובר. רגע, רומי, כמה זמן הסרטון? יודע, כמו שתום אמר. אוקיי, אנחנו יכולים לעשות קובר, כבר לסיים. Not enough free space. למה אין לי מספיק מקום? למה אין לי מספיק מקום? אני חייב להגיד למשחק הזה לפעמים מצפקה. יש לו לפעמים בעיות קשות. נועם, תוריד את הלוקדאון. כן, רומן, אני יודע, רק חכה שנייה, קודם כל תכין את הלוט ואז. נשתמש בזה. וואי. לא, אני רוצה כבר להגיע ל5 מיליון. אני רק רוצה לחזור ל2 מיליון. וואלה, רומי, שמע, אצל דיק וינסון, אני די בטוח שיוצא לי כאילו טריידים מטורפים. כן, רומי, שמע, אני יכול לקנות וסט של 200,000, כאילו, וסט ב200,000 ששווה 300,000. טוב, רווח של 100,000. זה לא, מה? כן, רווח של 100,000, אבל שמע, כן. היה לי זמנים יותר טובים בזה, וגם יש לי פה 120 כדורים מטיר 4 ב120,000 בשביל 120 כדורים. למה זה נראה לי שהם לא, קוראים את זה? זה סקאם. מה, לפעמים דיק וינסון עושה לי סקאמים. עכשיו, מי זה המפתח? דיק. מה? עושה לך סקאמים? כן. רומי, תקשיב לזה. הצלחתי להשיג 120 כדורים, טיר 5, אוקיי, 120 מהם, בשביל רק 80,000, וכל כדור שווה באזור ה-2,300. אתה תמכור אותו? אז מה אני עוד אעשה אותם, רומי? זה ל-P90. נראה לך שיש לי מספיק כסף להשתמש בנשק המסריח הזה? באמת אני לא יודעת כמה הוא יקר. ה-P90 יקר? גם צריך להרוג 3 אנשים ב-SMG או שבנינו? כן, רומי, נראה לי לעזוב את זה ועדיף לעשות את המשימה של הבוטים. אתה יודע, אני אבדוק. מה, P90 עולה 65,000 לפחות, ואני לא עומד להשקיע בזה, כי זה לא אכפת לי. וואי. לא בכלל משתמש ב-P90.
וויר. מה, זה נשק מת, אני אף פעם לא ראיתי אותו אצל שחקן. מה? P90. כן, אני ראיתי אותו אצל גולן. גולן השתמש ב-P90? כן. למה שברו ישתמש ב-P90? טוב, יאללה רומי, בוא נעשה קוברט מהיר ונגמור את הסרטון. סוף תחליף אז כפי ששמעתם, אנחנו עושים קוברט. רומי, הפעם לך יש את אחד הטוב. תשים כבר רדי. וואי, רומי, כמה זמן לוקח לשים רדי? אוקיי, רומי. ואם עשינו, ואם זה היה בסרטון, נכון שמעתי עם האקדח ההוא, זה לא השחקן. היה לה איזה, היה את הבוט הצלפן המעצבן הזה מלמעלה ואיזה עוד בוט לידי. לא, רומי, אבל אותי הרג קוברט. אז הרגת לנו כאילו מישהו אחר? נראה לי, אין לי. What the fuck? לא יודע. רומי, תשמע, הבוט הזה לא מכוון בכלל. מה, לבוט הזה יש איים של בוט. רומי, תשמע, יש עלי בוט שכאילו, הוא מכוון עליי ולא מכוון עליי באותו זמן, כאילו, אני יורה בו או לא יורה בו? אתה מוכן לדבר עברית? אז אתה כן אם להרוג את הבוט הזה, או לא להרוג אותו? אנחנו לא יכולים שתי אנשים בלוקדאון. מה לא? מה? לא, זה בוט בטוח. למה? מה רומי, מה אנחנו לא יכולים? שתי אנשים בלוקדאון. למה לא? כי זה פשוט, כי זה מיותר, אנחנו צריכים... כי מה אתה מעדיף? לשחק ככה עם 3 אנשים? זה באמת... מה? פיתון. יורים לידך. להדיר. מחכה שנייה, אז אני אקח את הכדורים לשוטגן כדי שכאילו, אתה יודע, יהיה לי משהו טוב אם ניכנס לקרב. טוב, רומי, אם משהו קורה ביקום, תודיע לי. שבא לי פשוט לפרוץ לווילה ולהתאבד. התאבדות חופשית. אני לא בטוח שמותר להגיד התאבדות, אבל כאילו סבבה. מה זה? מותר. כלום. מותר. רגע, רומי, אני רגע בודקת, רומי, שמע, יש לבוט הזה וסט, אז לקחתי. איך ידפקו לי את שוט? כבר עשית קמקזי? כן, נראה אם הוא השאיר משהו. וואו, רומי, מי ישר פה משהו? רומי, אבל אולי הוא כן נשאר כאן. לא השאיר. אולי הוא לא השאיר משהו, אבל אולי הוא נשאר כאן. אמא לא. קיל שלי. אני יודע את זה. לא, אני רק אומר שתדע את זה ב100%. וגם לא, אמור התיבה להיות לו הזאת 2 שלי. מגזינים. תהנה ותבלה. מה יצא? זה ארמוריג ענק. כמה שווה? 15,000. תראה. רגע, אני שם את המגזינים בתיבה. תסתכל. המגזינים הם בוא שלי. נראה. רגע, אני לא יודע. כי אני רואה שהוא ענקי. אז רומי, אני יכול לתת כדורים? לא, אתה לוקח את המגזים, רק את הכדורים. כן, את הכדורים, כן. ריפור? אוקיי. רגע, אתה לא רוצה את הסרוויס וסט? טוב, אז אני אקח. רגע, רומי, אז אל תיגע בווסט, בסרט שלי. רגע, רומי, אבל זה יחזור אליך. אני הולך לתיבה תמיד. אוקיי. שמח שאתה זורם על השם. אתה יודע? וואי, רגע, שלא יתבע אותנו זה. הוא והשטויות שלה, האמת אני שונא את זה. כל הזמן מאיים עלינו, אני אתבע אתכם.
אתכם? הוא קטין, הוא לא יכול זה לעשות שם. כלום. זה באמת שמציק לי רצח. די, הבנו שאתה רוצה לתבוע אותנו, הבנו שאתה שונא אותנו, מה זה? כמה שטויות ילד אחד יכול להגיד? מלא. רומי, תגיד, אתה זה שלמטה? לא, שמתי. FBI נוער! אני שונא אותך. למה שתגיד את זה? מה? ואז אתה בא ועושה FBI ולוקח לוט. מה? נראה לך שה-FBI לוקחים לוט? כן. ה-FBI לא לוקחים לוט. כאילו אם יש כסף הם גונבים, אבל הם אוקיי. לא לוקחים לוט. הם רק לוקחים כסף. הם לוקחים נו. כאילו כי זה כסף לא חוקי. טוב, רומי, סימנתי יציאה בבית. ואולי מתחלקים. ואולי מתחלקים בכסף. כן, ברור. רומי, ובלי קשר. ל-FBI משלמים טונות של כסף כל שנה. אוקיי? כל חודש מישהו שב-FBI מרוויח מלא. יופי, רומי וכבר צלפו בהצלף המשוגע. צלפו בצלף. טוב, רומי, אני אנסה לבוא אליך. אתה קונפו... תגיד, אתה יודע איך לעשות... מה? אתה קונפו פנדה? לא, האמת היא אפילו לא ראיתי את הסרט. כאילו, רק ראיתי בכיתה. זה הכל. לא קשור. לא קשור, לא משנה. יאללה, נעבור. זה אתה? זה היה אני. למה אתה יורד? אני אוהב לראות בך. אבל יכולים לשמוע על זה שאתה אותנו. גונב את כל הלוט. אני? רומי, אתה עם 4 מיליון, מה זה? בושה. ושמעתי שדיק וינסון אהב אותי לפני כמה ימים. יואו, האמת היא, הוא אהב אותך מאוד. וואלה, רוני, אני חייב לספר לך סיפור. נו, בוא... רגע, אין פה... שמע, רומי, השורטים, אוקיי, של ארנה ברייקאפ, הם באמת יעילים. אני לא צוחק, הם באמת יעילים. כן? כאילו, לפעמים הם אומרים דברים מטומטמים כמו, אם אתם רוצים למצוא אלוהים טוב יותר, תחפשו כספות. שזה מאוד ברור, וזה מטומטם להגיד את זה, כי זה כל כך ברור. אבל לפעמים זה יעיל. מה לפעמים זה מאוד יעיל? באופן מוזר. איך זה יעיל המידע הזה? גם רומי, במציאות סמוך ככה. עליהם, אם אתה תצפה במספיק מהסרטונים שלהם, וואי, זה באמת יעיל. זה באמת יכול לעזור לך להיות שחקן טוב יותר. אבל הם רק עוזרים לך, כאילו, עם לוט. אוקיי? והם פשוט עושים לך, כאילו, טוטוריאל קצת מתקדם יותר, בוא נגיד. זה נשמע כמו פרסומת לארנה ברייקאפ. בסדר, רומי, ברור, כל הזמן במשחק, פייר. טוב, רומי, אתה יכול ליהנות שם למטה בזמן שאני עושה קמקזי. הכספת פתוחה? קמקזי! רומי, הכספת שלי. אף אחד לא עשה פה כלום. לא, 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 לא. תגיד לי. 5,000. תגיד אם פליז יצא משהו טוב שהוא לא כסף. משהו טוב שהוא לא כסף? כן. כן, משהו ששווה 7,000. רומי, רומי זוז. חוץ מזה. כלום. עושה לי רק 2 דברים. נו. אין, רומי, אני חושב שמהתיבה המסכנה הזאת השגת יותר דברים. היה שם פה. נועם, You shouldn't be. נועם, פאק! יורו בך? כן. רומי, תשאר מאחור, תשאר מאחור. כבר פרצת? וואי, איזה... הרגת אותו או לא? כן. אני טוב, יפה. נראה לי. זה הכופר? עובר. שחקן. כן, לא זה הקודם. אוקיי. רומי, אל תיגע לי בתיבה. לא להיות חזיר. תשמע, רוב הזמן יוצא בתיבה הזאת כאילו דברים נכון. טובים. נכון. פעם, מה זה עכשיו? המזל לא היה איתי.
טוב, ביי. למה מה, ביי? אני פאקינג רואה שחקן. אני בא. אני מת! שיט! שאלוהים ייקח. מת. רומי, אני הרגתי אותו, אל תדאג. כן, רומי, אני יכול לקחת לך לוט? כן. אני לא יודע אם הוא אפילו יחזור אליך, כן? כי זה קובר. כן, בדיוק, כי זה קובר. אבל שמע, אני עדיין אקח אם זה כן יחזור. כאילו, אם יש את הסימן זה חוזר. כן, אני יודע. אז רומי, אני שנייה שם בנדג' ואני אקח לך לוט. רומי, מה אתה בעיקר רוצה שאני אקח לך? את הנשק. לא את הנשק. אל תיקח כלום. רומי, פשוט לקח את הדברים הכי שווים. כן. מה, מתי אבל אתה אתה רוצה יודע, ספק? גם אני רוצה כסף, כן? כן, רומי, אתה פשוט... רומי, בגלל שזה קובר, אתה לא מקבל שום דבר בחזרה. טוב, נו. מה? כן, כי רומי, אל תדאג, אני אצא. כן, לך ליצא עכשיו. זה עצוב. סתם, אני לא בחרתי. רומי, אל תבכה, בבקשה, רומי, איזה... הלוואי שהייתי יכול להציל אותך, אבל אתה כבר אבוד. וואי, צריך משועמם? רומי, לא, אתה לא יכול להגיד את זה בסרטון. נכון, פאק. בואו, גם הוא יצבע אותך. אני אצנזר. תסנזר לו, רומי, תעשה את ה... שים אותנו שוב ברכב. לא. טוב, רומי, לפחות אתה תקבל את המולוטו ואיזה קסדה. מה, לפחות תגיד לזה תודה. אתה יודע, לזה אל תתנגד. יאללה, אני יוצא. טוב, בוא נקווה שאני גם אשרוד. 6 שניות כבר. יא מלודי, יא מלודה, יא מלודי, יא מלודי, יא מלודה, יא מלודי. אוקיי. רומי, תנחש כמה כסף. 50,000. רומי, ותעצור את הסרטון. אגב. טוב, אז ביי, צופים. ביי. אני שונא את השחקן ביי. שהרג אותי. שימות תמיד. סלמת. ביי. אוקיי, עצר.